היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. והיום אני מכין מתכון שאני בטוח שכולכם תאהבו, את אוכלי העוף והבשר ולא הצמחונים והטבעונים שבינינו. זה מתכון לעוף שלם שיהיה ממולא עם אורז ופירות יבשים ועדשים. בואו נצא לדרך. תחילה אני מחמם כאן שתי כפות שמן. כששמן חם נוסיף שני בצלים פרוסים גודל בינוני. כאמור אני מוסיף את הבצלים. ואני מתגן עד הזווה. כמובן מדי פעם הרבה כדי להפריד את הטבעות. אחר שהסוכר החל להשחים אני מוסיף לו כפית שטוחה סוכר חום ומערבב. נוסיף פנימה שתי שיני שום שקצצתי דק. שוב מערבב. נטגן ביחד עם השום כדקה. וכעת אני מוסיף שלושת רבעי כוס אורז בסמטי וחצי כוס עדשים ירוקות. מערבב. נוסיף גם משמישים יבשים, בערך 7 יחידות חתוכות לחצי, חצאים. שתי כפות צימוקים. קוראים במקרה הזה. שתי כפות סילן. כף רוטב סויה, אפילו יותר קצת, כף וחצי. וכעת אני מטבל, רגע ניתן לזה קצת ערבוב, תורידו לי הלהבה נמוכה בשלב הזה. כבר נראה טוב. כעת אני מטבל עם קורקום, ככה שני חופנים כאלה. פפריקה מתוקה חופן אחד. כמון חופן אחד. קינמון חופן אחד. נראה לי כבר מספיק, אבל נשים גם קצת בערת. קמצוץ. ופלפל שחור, גם קמצוץ. שוב
נערבב יחד לפתיחת הניחוחות והטעמים של התבלינים. המלח לא שמתי. כפית שטוחה מלח. ושתיים וחצי כוסות מים רותחים. אני מביא לרתיחה, להבה גבוהה. ומבשל את זה כך, מכוסה, הלהבה נמוכה לאחר הרתיחה, כן? במשך כ-20 דקות. הנה זה כבר רותח. מכסה. בינתיים אני אכין לי כאן רוטב לעוף, אני אמרח עליו. אז מה יהיה בו ככה? נתחיל עם השמן זית, משהו כמו 3 כפות. דבש, אם אתם לא אוהבים דבש תשימו סילן. כף קדושה, רוטב צ'ילי מתוק, משהו כמו 2 כפות, רוטב סויה, ערך כף, אבקת שום גבישי, כפית, פלפל שחור קצת, רבע כפית, אפילו חמישית כפית. מלח חצי כפית, אפילו פחות, שליש כפית מלח. ומעט לימון, כפית לימון. תן לנו קצת גם מתיקות, גם חמצמצות, יהיו לנו כאן כל הטעמים. ואני מערבב את זה לתערובת אחידה. ונניח את זה בינתיים בצד, עד שהמילוי שלנו יהיה מוכן. נראה נהדר. יופי. בינתיים נשטוף כלים. אחר כ-20 דקות, האורז והדשים שלנו מוכנים. ניתן לזה קצת ערבוב על מנת שיתקרר יותר מהר. תראו איזה צבע נפלא זה קיבל, מילוי נפלא בתוך העוף שלנו. כאמור אני נותן לזה להתקרר קצת ותכף ממלא. אוקיי, הגיע העת למלא את העוף. יש לנו כאן עוף שלם, טרי. אתם מכירים את הפתח שלו, נכון? אז את הפתח הזה אני פשוט ממלא במלית האורז שהכנתי, ממש עד הסוף.
קצת חם. מה להישאר לנו? אפשר כמובן לאכול את המילוי אורז הזה כתוספת לכל דבר. נדוחס פנימה על מנת שיהיה לי הרבה מקום למילוי. ונסתפק בזה. רק רגע, כעת אני אתום את הפתח על מנת שהמילוי לא יברח באמצעות קיסמי שיניים. אופס, נשבר. נעשה אחד אחר, כדאי להרטיב אותם מעט לפני זה. זה הצליח. פשוט תופס את השוליים של האור וסוגר אותם עם הקיסם. בינינו, גם אם יברח קצת מילוי, לא קרה כלום. ככה זה די סגור, עושים עוד אחד למעלה. זה השבור, סליחה. גם זה נשבר. תזכרו רק כמה קיסמים שמתם שאתם צריכים להוציא אותם. זהו, נשאיר את זה כך. בואו נמרח את הרוטב שלנו ונכניס לתנור. אוקיי, אז הנה הרוטב פה ואני מפנק את האור, מורח אותו היטב היטב כל הכיוונים. כמובן שאני גם אהפוך אותו. תפנקו אותו, זה ישתלם לכם בצבעים נפלאים ובעוף רך ועסיסי. יש לנו די ויותר מילוי, ציפוי, רוטב. כך כאמור אני מורח. אתם יכולים להשאיר לכם גם רוטב ותוך כדי ה... אפייה של העוף בתנור, לפחות פעם, פעמיים, נמרוח שוב. זהו, עכשיו נהפוך אותו לצד השני. לא בטוח שישאר לי רוטב. עכשיו העוף נכנס לתנור, תנור שחומה מראש ל-200 מעלות. אני אשאיר אותו בערך חצי שעה ל-200 מעלות, נוריד ל-180 ואמשיך בערך עוד שעה לאפות אותו. וכאמור, תוך כדי אפשר להפוך אותו מצד לצד, אפשר למרוח אותו. אפשר
אפשר גם הצטברו נוזלים כמובן בתחתית, אז אפשר למרוח מהנוזלים בתחתית. זהו, לדעתי פינקתי אותו מספיק. נכניס אותו כך פנימה. ואנחנו נתראה בסוף נראה לי. אני חושב שהבנתי מה צריך לעשות. אוקיי, לאחר כשעה וחצי העוף שלנו יצא מהתנור, תראו איזה צבע נפלא יש לו. אנחנו ניתן לו קצת להתקרר, נסיר את הקיסמים ונראה איך יצא גם המילוי. אוקיי, אז בואו נראה איך זה מבפנים, בואו נחלץ את הקיסמים. זוכרים ששמנו שלושה, אז שלושה צריכים גם לצאת החוצה. הנה טוב. וכעת באמצעות מספריים שמיועדות לעוף נחתוך אותו. א', תראו כמה שהוא רך ונחתך בקלות. בואו נראה מה יש לנו פה בפנים. וואו, תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. זה עוד חם, אבל מה שאני מלקק את האצבעות הוא פשוט אדיר. בוא נתם. פשוט נהדר, שילוב של טעמים ואורז רך ונימוך בפה, וגם העדשים משתלבות נהדר. מה אני אגיד לכם, רוצו לאחים. המתכון כרגיל יהיה בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי, בתיאבון. אתן לכם עוד זווית.